טוב, ערב טוב. אנחנו נשמח שוב אתה עם איתי. אני רוצה להראות לכם איך אנחנו עושים. יש לנו פה, בואו נספור ביחד. יש לנו פה ציפורן חודרנית. אתם רואים בצד הזה? כן, הנה. יש לנו ציפורן קלאסית. צד אחד בריא יותר. האצבע היא קצת פטרייתית. אתם רואים? ואנחנו הולכים לעשות, בואו נראה את השאר, יש לנו גם פה, אתם רואים? אבל פה יש לנו בשני הצדדים, גם פה וגם פה, או, והנה יש לנו עוד אחד, אתם רואים? גם פה. אז יש לנו שלוש ציפורניים, יש לנו פה, אחת, שתיים, שלושה, שלושה ציפורניים, שהם בעצם שלוש ציפורניים, כן. יש לנו שלוש ציפורניים, שאנחנו... כמו שהבטחנו, כמו שאנחנו מבטיחים, ללא כאב, אתם יודעים, נכון? ללא זריקות, ללא דם, ללא תחבושות. ואנחנו נתחיל עם הקטנה. בסדר? אפשר גם את זה, גם את זה, זה לא משנה. תשאיר את הרגל, בבקשה. יופי. אנחנו נתחיל, שנייה אחת. מה שאנחנו נעשה... אנחנו נעשה קצת חומר שהוא מחטא את המקום. גם פה. אנחנו הולכים בעצם נחתוך בעדינות, ללא כאב. הנה. אז בואו נעשה את זה. כן. לא לזוז, כן, יופי, מצוין, כן, דרך אחד ראיתם, נגמר, סיימנו, כן, יש לנו פה עוד אחד, כן, גם פה סיימנו, נגמר, ראיתם? יש לנו פה. הכל בסדר? שנייה אחת. כן. כן. יופי. נראה פה. שלישית. כן. לא לזוז. ברגע שאתה זז, אתה יכול לחתך. כן. יופי. מצוין. יופי. עכשיו אנחנו... זה. כן. מצוין. כן. אחד. איזה יופי. אנחנו פשוט נגאל אותו מהכאב. נראה לו אחד שהוצאנו. אתה יכול לראות את זה? מה הוצאתי לך? זה הוצאתי לך מהקטנה. אתה רואה? אתה יודע? ראיתם? אני מראה לכם את זה. זה בעצם מה שהיה לו בפנים. התחלנו לראות. בסדר? כן. זה אחד. כן. אפשר להבין שהוא פוחד קצת, כמו כולם, אבל זה בסדר. אין בעיה. זה בסדר. כן. יופי. עכשיו אני אראה לו עוד אחד. עכשיו זה השני. אתה רוצה לראות או שלא? כן.
מותר לך.